שלום וברכה, אנחנו פרשת מטות מסעי, נגיד איזושהי נקודה מהשיחה של הרבה. הרבה מדבר על זה שכאן מסיימים חומש במדבר, אחר כך זה חומש דברים, שזה כבר משה רבנו כותב, וכשמסיימים חומש, מה אנחנו אומרים? חזק חזק ונתחזק. סיום חומש זה עניין של תוקף, חזק חזק ונתחזק. אנחנו שמים לב כשאנחנו אומרים את זה, שיש פה, אנחנו מזכירים 3 פעמים, חזק, חזק ונתחזק. למה העניין הזה של 3 כל כך חשוב ביהדות? למה זה עניין של חזקה? כן, חזקה זה שמשהו קורה 3 פעמים. מה העניין הזה? למה 3? אז הרב מסביר שיש אחד, גם בבריאה זה נכון, גם בבתי המקדש רואים את זה, בית מקדש שלישי שהוא נצחי, כן, גאולה שאין אחרי הגלות, וגם בבריאה עצמה אנחנו רואים בימות הבריאה, יום ראשון הנבראים שנבראו, זה בכוח ספירת החסד, יום שני בכוח ספירת הגבורה, עניין כבר של רקיע המבדיל, מחלוקת, יום שלישי זה כבר פעמיים כי טוב. מה הקטע הזה של 3? אז הרב מסביר שיש אחד, יש קדושה, זה אלוקות, יש אחד, אין מי שינגד לו, אין פה את השתיים, כן? אנחנו יודעים שיש 2 יהודים, יש 5 דעות, כרגע יש אחד, שיש 2 כבר, עכשיו יש אחד ויש את השני, יש פה איזושהי אפשרות למחלוקת, אפשרות להתנגדות, וכשבא 3, יבוא הכדור השלישי ויכריע ביניהם. אז זה מסמל את המציאות שחוזרים לאחדות אחרי שהיה לכאורה איזשהו פילוג. כן? אם נסתכל על בריאת העולם, עולם על מנורו נברא, הקדוש ברוך הוא ברא עולם שלם, גילוי אלוקות, והעולם הזה התחיל לעבור כל מיני תהפוכות וירד ונהיה פה כל מיני סיפורים בתוך ההיסטוריה של העולם, ובסופו של דבר העולם הזה חוזר לגאולה. אז מייצגים את זה על ידי האותיות א' ב' ג', א' אלופו של עולם, איך שהבריאה הייתה בהתחלה, הכל אלוקות, ב' בראשית, מתחיל פה איזה סיפור, מתחיל לקרוא דברים, פה יש ירידה, וג' גאולה. בסופו של דבר חוזרים למצב אלוקי של אחדות, רצוי, אבל לא כמו שהיה בהתחלה, משהו יותר נעלה, כי זה בא אחרי ירידה. אז 3 הזה, ולכן זה חזקה, מסמל את התוקף שקורה אחרי שירדו, אחרי שהיה ניגוד והתגברו על זה וחזרו לאחדות, חזרו לקדושה. זה העניין של 3, לכן זה חזקה, והרב מקשר את זה לעניין של החזק חזק ונתחזק של סיום ספר במדבר. ומה מסתיים ספר במדבר? פרשת מטות מסעי. הרב מדבר שלכאורה מטות מסעי, איפה רואים פה את התוקף? מטה אני מבין שזה תוקף, מטה זה מטות של השבטים, זה מסמל יציבות, תוקף, ביטחון, כן, ציווי מהבורא, אבל מסע זה לזוז ממקום למקום. מסעות בני ישראל שיצאו מארץ מצרים, כל הזמן בתנועה, זה נשמע הפך התוקף. הרב מסביר שזה לא יכול להיות כיוון שמסתיים ספר במדבר בפרשת מסעי, אז משמע שיש פה תוקף. אם אומרים שם את החזק חזק ונתחזק, בעצם גם מסעי עניינה תוקף. ואז הרב מסביר, יש תוקף של מטות, של מסעי ושל החיבור ביניהם. מה התוקף כאן? מה קורה כאן? אז הרב מסביר שבמטות מתבטא התוקף כמו שהוא מלמעלה למטה, כמו שהקדוש ברוך הוא ממשיך איזשהו עניין, ומי יכול להגיד משהו לקדוש ברוך הוא? זה תוקף מצד העליון. מסעי זה תוקף מצד התחתון, המסעות שלנו, של עם ישראל, שיצאנו עוד ועוד ועוד, כל מסע זה עוד יציאה ממצרים, עוד הליכה מלמטה למעלה לכיוון הר סיני, לכיוון מעמד מתן תורה. אז במסעי, שזה התוקף של עם ישראל מצד המטה, יש יותר תוקף, יותר כוח. זה מה שבעצם מסמל לנו כל העניין הזה שספר במדבר מסתיים דווקא בפרשת מסעי, בתוקף של המטה. זה שהקדוש ברוך הוא יש לו תוקף בוודאי. התוקף שלנו, העבודה שלנו, כן, מצד המטה, הקדוש ברוך הוא רוצה דירה בתחתונים, הוא רוצה להתגלות בעולם הזה במציאות הכי תחתונה, אבל הוא רוצה שזה יהיה על ידי התחתונים. על ידי נשמות בגופים, על ידי עם ישראל פה, בתוך המציאות של העולם ההזוי הזה לפעמים. אז ההליכה שלנו מלמטה למעלה היא מאוד יקרה אצל הבורא, היא מאוד חשובה, וזה ההתגלות של התוקף שלנו כבני ישראל, זה העבודה מצד המטה, לקשר אותנו עם המעלה. וזה יחד עם העבודה שהיא מלמעלה למטה, התוקף מצד העליון, זה מה שמביא גאולה, זה מה שמביא אותנו להתגלות השלמה, של הקדוש ברוך הוא בעולם, שלא יהיה כבר הבדל בין מעלה ומטה. זה הרעיון
של השיחה, שדברים שבאים בקושי, על ידי ירידה, על ידי עבודה, שלב שלב, מלמטה למעלה, יש בהם יוקר, יש בהם תוקף מיוחד, ולכן כל הזמן הזה של בין המצרים, שבו יש את בעצם פרשות האלו, זה לא באמת זמן של חולשה, כמו שזה נראה, זה זמן של עוצמה, של תוקף. בתי המקדש שנחרבו, זה לא היה סתם לחרב, זה סותר על מנת לבנות. כל מצב של חורבה שהיה, שבית המקדש הראשון נחרב, השני נחרב, זה כדי ליצור משהו עוד יותר ממה שהיה קודם. בית המקדש השני, אנחנו שמים לב, הוא היה קיים יותר גם בזמן וגם במקום, הוא היה יותר גדול מבית המקדש הראשון, וגם יותר שנים. לעומת זה היה חסר בו 5 דברים, בקדושה הוא ירד, זאת אומרת הוא יותר תפס בתוך העולם הזה. כן? היה פה פחות גילוי אלוקות, אבל בעולם הזה יותר זמן ויותר גודל. ובית המקדש השלישי בכלל הוא יהיה נצחי, גאולה שאין אחרי הגלות, משהו אחר לגמרי. אז יש פה איזשהו מהלך, בית המקדש הראשון, מקדש שלמה, זה יותר עבודה מלמעלה. בית המקדש השני יותר עבודה מלמטה, כן? עולה בבל, כל העניין שהוא יותר גדול בגודל ובשנים, זה יותר הדגשה של למטה. בית המקדש השלישי יש כבר את החיבור, ולכן הוא יהיה בית מקדש נצחי. כי כדי להביא גאולה צריכים גם את המעלה וגם את המטה. אם העבודה היא רק מלמעלה, אז אין כלי מלמטה בכלל להכיל את זה, וזה יכול לא להחזיק. ואם העבודה היא רק מלמטה, שיש בזה תוקף גדול, אין כאן בלי גבול של הלמעלה, שזה יהיה משהו נצחי, מתמשך, קיים, כן, אמיתי. האמת זה משהו שהוא נצחי, אנחנו רוצים גאולה שהיא אמיתית ושלמה, אמיתית שהיא לנצח, שלמה שכל הפרטים כלולים, כולם נגלים. אז כדי שזה יהיה שלם, זה צריך לבוא משני הכיוונים. צריך כאן את המטה ואת המעלה, את התוקף של מטות, את התוקף של מסעי. חזק, חזק ונתחזק. ולכן הזמן הזה הוא לא זמן חלש, הוא זמן חזק בעצם. כי זה הזמן שעם ישראל עושים את העבודה כדי להכין את בית המקדש השלישי. הם מגלים את התוקף שבתוך עצמם בזמן הגלות כדי להביא את הגילוי של הגאולה האמיתית והשלמה. זה התיקון של הזמן הזה, וזה מה שנמצא פה תחת פני השטח, ולכן באמת זה זמן של עוצמה. ככה הרב מביא, זה הרעיון הכללי של השיחה, כמובן עדיף ללמוד בפנים את הדברים, זה מאוד ככה מעובד בתמצות. הרב גם מביא את היורצייט של אהרון הכהן, כן, בראש חודש אב, גם כן בהקשר לדברים, אב זה החודש החמישי, הוא מדבר שם על הדרגות, אם הזכרנו 3, אז 4 ו5, זה כבר בכלל דרגות יותר מתקדמות. אז דווקא בחודש החמישי, באחד לחודש, אהרון הכהן, כן, אהרון הכהן שעשה שלום בעם ישראל, שבזכותו היו ענני הכבוד, הקשר שלו לזמן הזה, שזה מסמל לנו להוסיף באהבת ישראל, להוסיף בשלום, להוסיף בחיבור, באחדות, בדברים שממשיכים לנו את הברכה של הגאולה האמיתית והשלמה, וכמובן ההוראה בפועל של הרב שבזמן בין המצרים ללמוד הלכות בית הבחירה, ללמוד איך בונים את בית המקדש, כן, פחות, יש עדיין את האבלות על מה שהיה, אבל אנחנו פחות היום מרוכזים באבלות ויותר כבר מתכוננים למה שיהיה. זה שינוי שהרב ככה הכניס יחד עם כל המנהגים של בין המצרים כבר ללמוד הלכות בית הבחירה, ועוד עניין עקרוני וחשוב, בפרט בתשעת הימים לעשות סיומי מסכתות, שהרב מביא שזה מסיים את הגלות. אז זה גם כן חשוב לדעת את זה, להשתתף, לעשות סיום מסכת, להשתתף בסיום מסכת, זה מסיים את הגלות. אז זה ככה באופן כללי העניינים של השיחה השבועית. נסיים אולי בסיפור קטן, פעם הייתי באיזשהו טרמפ, מישהו ביקש, הנהג, כן, ביקש שאני אגיד איזה דבר תורה, והסתכלתי על הווייז, אז אמרתי לו, הנה אתה רואה הווייז מראה לך שבשביל להביא גאולה צריכים עבודה גם מלמעלה וגם מלמטה. אומר לי מה? אז הסברתי לו את הרעיון הזה, כן, שאם זה מלמעלה יש את הבלי גבול, אבל אין את הכלי מלמטה שזה לא מחזיק, ואם זה מלמטה, אז יש את הכלי מלמטה, אבל צריך את הבלי גבול של הקדוש ברוך הוא, שזה יהיה נצחי. הוא אומר לי, טוב, הבנתי, אבל איך זה קשור לווייז? אמרתי לו, תראה מה יש בווייז, גם לוויין, גם מלמעלה, וגם דיווחים מהשטח. אם זה רק לוויין, אתה תדע איפה הכבישים, אבל אולי יש פקק, אולי אותו נתקע, קרה משהו, צריך דיווחים מהשטח. אם זה רק דיווחים מהשטח בלי התמונה הלוויינית, גם כן, לאן אתה הולך ובא? צריך את שתי הבחינות. אז ככה יצא לי להסביר לאיזשהו נהג, באיפשהו בתל אביב, לפני הרבה שנים את העניין הזה, אבל זה הרעיון. אנחנו צריכים עבודה מלמטה ומלמעלה, ביחד. הזמן הזה הוא לא כל כך חלש, הוא זמן להפך, חזק, זה גילוי של התוקף של עם ישראל,
ולא לפחד שהעבודה היא שלב שלב, היא ביגיעה והיא מלמטה, כי זה יקר מאוד אצל הקדוש ברוך הוא, יכול להביא את הגאולה ברגע, אבל הוא נותן לנו להיות שותפים שלו ולגלות את התוקף שיש בנו, עם ישראל, שאנחנו חלק אלוקא ממעל ממש, לגלות התוקף שלנו מלמטה למעלה. כמובן שהוא גם עוזר לנו בזה. אז זה ככה איזשהו תקציר מפרשת השבוע. תודה שהקשבתם, שיהיו בשורות טובות, שבוע טוב, שבת שלום, כל טוב, ברכה והצלחה.